היה פעם בתנועת הצופים בשבט נמרוד חניך בשם אופק שכבה. לפני שאספר לכם את סיפורו המדהים של אופק, ארצה לספר לכם מעט עליו. אופק אהב לנגן בגיטרה. הוא היה בעל כושר טיפ טופ. הוא היה בחור מצחיק ובעל חוש הומור מיוחד. חבריו תיארו אותו כנשמה טובה, והוא היה מאוד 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 גבוה. חברו הטוב ביותר נקרא אלחי. הוא ואלחי היו מאוד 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 קרובים, אם אתם מבינים למה אני מתכוון. מאוד קרובים. עכשיו, חלומו של אופק היה לרכז, והוא מאוד מאוד אהב לתרום לקהילה. והוא גם היה מאוד דעתן בנושאים רבים. בסופו של דבר, הוא מאוד מאוד אהב את הצופים, וזה היה עיסוקו העיקרי. וכעת נתחיל את סיפורו המופלא של אופק. יום אחד, ממש באמצע פעולה, ראה אופק מישהו דורך על החבצלת. אופק נמלא כעס, ונשבע לנקום באותו בחור נבזי. הוא התכונן למלחמה בכל הדרכים, קנה נשק בסמטאות אפלות, הרבה נשק, ובנה מכונות מצור. עבר מבחני סבל ולמד את דרכי ההכוואה. הוא תכנן שעות רבות וימים את הנקמה המושלמת, למד בקורסים והתייעץ עם בכירים בצבא. הוא נסע למזרח הרחוק ללמוד את דרכי הנינג'ה ושמר על דיאטה קפדנית. ואז המבצע התחיל. הוא ערב בדרכו של דורך החבצלת, מתחבא בערמומיות, משתמש בחשיכה לתועלתו. הוא ניסה לאתר את הבחור בעזרת אמצעי ראייה משופרת מתוחכמים. הוא הרגיש בלתי מנוצח, סופרמן. ואז ראה את יריבו מחייך בטיפשות. הוא תקף בפתאומיות והקרב הגורלי החל. אופק הימם את היריב בקרני הלייזר שלו וניצח ניצחון כל כך מרהיב שעד היום שרים עליו. בסופו של דבר, לאופק יש ביצים.